ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר חידשנו משותה ושיבנו, על תרום המחלה, אשר לכוה נהיה יפריש עלה. וזו סימן ברכה מעט כחץ ברוך הוא. לי זה יקל, ולי משייקל, ושאת לחיר. יא אחמן ורחום, אהנה עליק, נזוז את רחמים מן ענתק. חייד עלינה לעזום, מה יצחש עלינה? מה יצחש עלינה לעזום מולנו? פארק הולידת ישראל כמה הולידת נפוסטו. פארק החיילים ונהגים ונמשין וזיין. הולידת נחפיד, אנון נינים דיין נפוסטו נחץ ברוך הוא. תעונו מפעים ממשו, פעים מזו. תצילו מפרנסה טובה, ולחיים טובים. הכל טוב לעם ישראל כמה פעים מקנו. לבעד ולאחרב. ואז עליהם לעזוב, ואז עלינה לעזוב חץ ברוך הוא. מהתחיל נוס לישראל ומן ראש ומן חזרוש. ותנזדון תדת רחמים על עם ישראל כמלי. מתמרות תתווחי ומתוכת תתווחי. יבא בשרי, יבא בחקי, יבא אחובה ויחסירה. תבטול מוטול גזירה על עם ישראל כמל. ירבי שמען וריוחי, תנזדון סימן ברכה. לי זה יקל ויעבי וישות לחיר. נזדות סימן ברכה מנידיק. יאמור לעולם, המול פני אחנה מזוגים פיק. תשאירו מנחת רוח, מנחת רוח לדלוליגת. תשאירו מנחת רוח. שלום וברכה, וברכה, שלום וברכה.